לכם אני אבחר את הנושא הפעם. אני רוצה לטפל במשהו שכבר טיפלתי בו פעם וכתבתי עליו, ואולי אפשר לחשוב עליו עוד פעם, אפשר לחשוב עליו אחרת, ובעזרתכם ננסה אולי, זאת אומרת, הוא מתקדם לקראת גיבוש. אז או שתהרסו את זה או שתבנו את זה, בסדר? יש לכם שתי אפשרויות. אני רוצה להתייחס באופן כללי לשאלה של המטה, תפקיד של המטה, באופן יותר ספציפי למה שקורה בתחילת מכת הדם. בפרק ז' פסוק י' פרק ז' פסוק י' יש לפנינו אחת מנגיד בעיות הפשט הקשות, המפורסמות, גם ברצף של הסיפורים של מכות, של יציאת מצרים, וגם בכלל. ויאמר אדוני אל משה, כבד לב פרעה מעין לשלח העם. לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המים, ונקצבת לקראתו השפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש, תיקח בידיך. ואמרת אליו, אדוני אלוהי העברים, שלחני, שלח את עמי, ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. כה אמר אדוני, בזאת תדע כי אני אדוני, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. בדגה אשר ביאור תמות ובאש היאור, ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור. ויאמר אדוני אל משה אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים, על נהרותם, על יוריהם ועל אגמיהם, ועל כל מקווה מימיהם, ויהיו דם. והיה דם בכל ארץ מצרים ובעצים ובאבנים. ויעשו כן משה ואהרון כאשר ציווה אדוני. וירם במטה ויח את המים אשר ביאור לעיני פרעה ולעיני עבדיו. ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. ודגה אשר ביאור מתה ויבש היאור ולכו מצרים לשתות מים מן היאור וידם חולות מצרים. ויעשו כן חרטומי מצרים בלתיהם. ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ויפן פרעה ויבוא אל ביתו ולא שת ליבו גם לזאת. ואיך פרוחו מצרים סבות היום מים לשתות, כי לא יכול לשתות ימי האור, וימלא שבעת ימים אחרי הכות אדוני את היאור. והקושי הגלוי לעין בעניין המטה, ובכלל בעניין ביצועה של מכה זו, מכת הדם, הוא שיש פה שני ציוויים, וכל אחד אומר משהו אחר. בהתחלה, בפסוק י' ויאמר השם אל משה, לך אל פרעה, ניצבת לקראתו, ותיקח את המטה אשר נהפך לנחש, היינו המטה, נהפך לנחש, זה המטה שציוויתי אותך בסנה, ששם הוא נהפך לנחש, המטה שלך. ואז תגיד לו מה שתגיד לו, כן, כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי, על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. כלומר, משה רבנו מצטווה לעשות את המכה, להשתמש במטה שלו, ולעשות את על ידי הקהל היאור. מיד אחר כך, בפסוק י"ט, יש עוד דיבור, ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים, על נערותם, על יוריהם ועל אגמיהם, ועל כל מקוויהם מהם ויהיו דם, ואדם בכל ארץ מצרים. כלומר, שהשם מצווה את משה להגיד לאהרון שהוא יבצע את מכת הדם, והוא ישתמש במטה שלו, ולא במטה של משה, שאנחנו כבר יודעים מהפרשיות הקודמות, שגם למשה יש מטה וגם לאהרון יש מטה. המטה של משה זה המטה שקיבל את המעמד שלו בסנה, והמטה של אהרון קיבל את המעמד שלו בסיפור הקודם של התנין. כן, לפני כן, שנחזור על זה תכף. ועכשיו מצווה שאהרון יעשה, ואהרון ישתמש המטה שלו, ואנחנו לא יודעים אז איך המכה צריכה לעשות, וגם אנחנו נבוכים בשאלה מה קרה בסופו של דבר. כי הפסוק הבא אומר, פסוק כ', ויעשו כן משה ואהרון כאשר ציווה אדוני, וירם במטה ויח את המים אשר ביאור לעיני פרעה לעיני עבדיו, ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. זאת אומרת, תחילת הפסוק כתוב ויעשו כן משה ואהרון כאשר ציווה השם. כמעט שאין ברירה אלא להגיד שהפסוק הזה מסכם את שני הדיבורים. נכון, אתם מסכימים? ויעשו כן משה ואהרון. יש לכם חומשים? כן, מחזיקים? תקחו לכם, תקחו לכם, אחרת לא תצליחו להבין שום דבר. ויעשו כן משה ואהרון. אז למה משה ואהרון? מפני שלכאורה, נכון? ככה מתברר שהשם דיבר למשה, ומשה עשה כמו שהשם ציווה אותו. והשם דיבר גם למשה שיגיד לאהרון, וגם אהרון עשה כמו שהוא ציווה אותו, נכון? ואז אחרת למה ויעשו כן משה ואהרון? אבל אחר כך הלשון מתחלפת ללשון יחיד.
וירם במטה, ויח את המים אשר ביאור לעיני פרעה ולעיני עבדיו. אז מי עשה? וירם ויח, זה לשון יחיד. לפי רצף הדיבור, זה דיבר לאהרון קודם, אבל כבר אמרנו, והיה סוכן משה ואהרון כאשר ציווה השם. אז אפשר לפרש שהיה סוכן משה ואהרון, זאת אומרת שמשה ציווה את אהרון, ואהרון הוא זה שפעל, לא ששניהם עיקו. אלא שמשה אמר לאהרון מה שהשם אמר לו להגיד לו, ואז אהרון עיקה. ומי שמבצע זה אהרון. מי פרש ככה? אתם יודעים, בטוח שאתם יודעים. מי פרש ככה? רש"י פרש ככה. כן, לא במפורש כתוב מה שאמרתי עכשיו, אבל כל דרכו של רש"י מוכיחה שככה הוא קרה. מפני שרש"י הרי אומר בפסוק י"ט, למה ציווה השם את משה להגיד לאהרון? בגלל שכיוון שמשה רבינו ניצל על ידי היאור, אז שלא תהיה כפיות טובה, אז הוא אמר למשה שיגיד לאהרון. מכאן אתה למד שאפילו אם יש דבר שיש בו רע, אבל הוא עושה לך טובה, אתה צריך להכיר לו טובה. זאת אומרת, אפשר להגיד, אומר בחיוך, שהיאור מקבל כאן עוד חסיד אומות העולם. כן, בתוך כל הזה, כן, אז אסור משה, זה לא מדויק כמובן, כי אהרון כן מכה אותו, אבל משה צריך לא להכות אותו. ואם כך, איך רש"י יפרש את פסוק כ' היה סוכן משה ואהרון? לא שמשה עשה כמו שהשם ציווה אותו והוא עיקה במטה, שהרי זה סותר את הפירוש, אלא שמשה עשה כמו שהשם ציווה אותו וציווה את אהרון, ואהרון הוא זה שציווה. נו, אבל מה יגיד רש"י על הפסוקים הראשונים? פסוקים מפורשים. כן, זאת אומרת, ההגדה יכולה להידרש יפה, בכל אם מחזיקה, יש לה עוגן בפשט, אבל פסוקים מפורשים מפסוק י' ד', שהשם אומר למשה שהוא יקה את היאור. טוב, תשובת רש"י המשוערת, נו, אתם תגידו אתם או שאני אגיד? מה רש"י יענה לזה? מה? כתוב, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי. מי מדבר? לא, משה מדבר. משה מדבר. הנה אנוכי מכה אשר, כה אמר השם, תגיד לו, הנה, זאת הכי השם, הנה אנוכי מכה אשר המתי. כלומר, משה הוא אוחז במטה, מדבר, מי אוחז מטה בידו? זה אפשר להבין שאהרון מדבר, הוא אין אהרון שם, בדיבור הראשון אין אהרון. אין אהרון, הוא לא נמצא בכלל. לך אל פרעה. אנחנו יודעים שאהרון הוא מדבר של משה. אז אתה אומר שזה לא כתוב, אבל ההנחה היא, זאת אומרת, לך אל פרעה, ואהרון הוא זה שמדבר. אבל אם ככה, זה תצטרך להקם הרבה פסוקים בשביל זה. זאת אומרת, גם בברת תצטרך להגיד ככה, גם בהרבה תצטרך להגיד ככה, גם בחושר תצטרך להגיד ככה. למה להניח ככה? זאת אומרת, יש הרבה מכות שמשה רבנו מכה. למה להניח ככה? רק בגלל ההמשך, אבל זה לא ההמשך לא צריך לשעבד, לא צריך להשעבד את הפסוקים כאן להמשך. הוא אומר למשה, אני חושב שתשובת רש"י היא אחרת. תשובת רש"י תהיה שאין החינמי. באמת התורה רוצה להגיד שהמכה הזאת צריכה להינתן על ידי משה, כמו שאר המכות. אלא שרש"י רוצה להגיד שזה שיש אחר כך שינוי, והשם אומר למשה בכל זאת תגיד לפרעה, זה כדי ללמד אותנו שאף על פי שראוי היה שמשה יקש, הרי משה תפקידו להודיע את כוח השם בעולם, פעולתו, השגחתו וכן הלאה וכן הלאה, אז בכל זאת אהרון יקה, וזה שינוי מהווה אמינה. כאילו יש הווה אמינה ויש מסקנה. נראה לי שככה רש"י יפרש. מה? בקינים, היה צריך לדעת אותו דבר, אין כבר. נכון. גם בקינים רש"י יפרש את הפירוש, וזה לא, אין שם חלופה של ציוויים. נכון, נכון, וגם בקינים אין, אבל אתה יכול לקצר, גם בצפרדע אין. כן, אבל גם בצפרדע מיד אנחנו רואים, ויאמר השם אל משה, פרק ח' פסוק א', אמור אל אהרון את ידך, ולפני כן אין שום ציווי למשה להכות, אלא משה רבנו מודיע לפרעה, הנה אנוכי נוגף את כל גבולך בצפרדעים, ואחר כך השם אומר למשה, תגיד לאהרון שיכה, ואהרון מכה. כלומר שכל הסיפור הזה מופיע רק בדם. רש"י אומר, די בפעם אחת. כלומר, אחרי שהתורה הודיעה לנו שבעצם משה היה צריך להכות, היא אומרת, אבל אהרון הוא זה שמכה בפועל. אבל הדברים קשים גם מהסיבות הגלויות, כאילו זאת שבאמת, כבר אמרתי שהפסוק ויעשו חן משה ואהרון כאשר ציווה השם, פירושו הטוב והפשוט שבאמת שניהם עשו מה שציווה השם. יותר מזה, המעבר מלשון רבים ללשון יחיד, שהוא באמת מוזר, כאילו וירם במטה ויח את המים וכולי, אבל צריך לשים לב מה כתוב כאן. הרי למי נאמר להקות את המים? לא. יש רק שתי אפשרות, זה לא חוכמה. אתה אומר, אהרון חזק. אבל תוכיחו, למי, מה? אהרון נאמר לנטות ידו. אהרון נאמר לנטות ידו, נכון?
ולמשה, ואצל משה כתוב, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי. נכון? השם אומר לו, ככה תגיד לפרעה. זאת אומרת, שאם כתובה לשון הקאה, היא לא יכולה לאמר על אהרון, כי לאהרון לא נאמר שהוא יקה. נכון? נאמר נטה. ואם כך, נו, ידידי, איך צריך לפרש פסוק? ו? ומה אהרון עשה? אהרון עשה. אהרון עשה, או בלשון אחרת? הרים. נכון? זאת אומרת, אני חושב נראה לי שכך צריך לפרש את הפסוק. זאת אומרת שהתורה מפרשת לנו איך הדבר קרה בפועל. ויעשו כן משה ואהרון כאשר ציווה השם, ואז היא עוברת לדבר בלשון יחיד, כי כל אחד עשה משהו אחר, לפי משהו צווה. וירם במטה אהרון, נטה את ידך. כן, שאנחנו מוצאים הרבה מקומות שנטיית היד משמעותה הרמה. נכון? וית משה את ידו על הים, וית משה את ידו על השמיים, כן, במכת ברד והרבה, נכון? זאת המשמעות. ומי יקה? משה, כמו שנצטווה. ובאמת הפסוק הזה מסכם בדיוק, ואי אפשר להגיד שוויח את היאור זה אהרון שלא נצטווה. וכבר אמרנו, לשון הפסוק כמעט מוכיחה את זה במפורש, ששניהם עשו, וכל אחד עשה מה שנצטווה. כלומר, ששניהם היו שותפים במכה הזאת. אבל זה לא רק זה. אני חושב שכל הפרשה כולה מוכיחה שכך צריך לראות, שכך צריך לקרוא אותה. ואם כך זה מעורר באמת, הקושי הוא גדול, זאת אומרת, אני רק מתאר מה כתוב. אבל למה צריך ששניהם יהיו שותפים במכה אחת, עם מכת הדם, המכה הפותחת, ולא מצאנו כאין זה בשום מקום בהמשך. בכל המקומות בהמשך, אנחנו מוצאים שיש רק אחד שמכה. בצפרדע ובכינים, אהרון מכה, וזהו זה, משה רבנו בכלל לא שותף. הרוב, דבר, אין בכלל התערבות של מטה, או הקאה, אלא השם עושה באופן ישיר. הנה יד השם הויה, במקנך אשר בשדה למשל, בשכין, שניהם, כן, מרימים את השכין לעיני העם, בברד, בהרבה ובחושך, משה רבנו משתמש במטה, סלש ביד, כן, אבל לא בנטיית יד או בנטיית מטה על השמיים, נראה את זה עוד מעט, ובבחורות כמובן השם פועל באופן עצמי, והדברים נכונים גם לגבי כל המקומות האחרים בהמשך, שבהם מופיעה פעולה של מטה. עכשיו, כיוון שכבר בפתיחה אמרנו שיש מטה אהרון ויש מטה משה, זאת אומרת, זאת לא הפרשה הראשונה שבה מופיעים שתי המטות האלה, אלא יש לנו שני פתיחים. פתיח אחד זה הסנה, ובסנה מופיע המטה של משה, ופתיח שני זה עמידת משה ואהרון מול פרעו, ואות התנין ששם פועל מטה אהרון. אז לכאורה, בשני הפתיחים האלה, בשני המבואות האלה למכות, יכול להיות מפתח להבנת הכפילות הזאת. אז כמו שאמרנו, רק בדם אנחנו מוצאים ששני המטות, לכאורה כפשוטו של מקרא, ששני המטות פועלים. וצריך להסביר את זה. אז אמרנו, רש"י מציע שיש כאן ואמינה ומסקנה, שיש כאן מה שהיה צריך לקרות לכאורה, ומה שקרה לבסוף, מסיבה שקשורה לביוגרפיה האישית של משה רבנו, וללימוד של מידה טובה, של אי כפיות טובה, אבל שהיא לא מהותית למכות, זה מסביר הרבה פחות טוב את הצפרדע ואת הכינים, כמו שאמרנו, את הדם עוד איכשהו אפשר להסביר ככה, אבל זה פשוטו של מקרא קשה לקרוא ככה, בתוך הפרשה. אז זה מה שאני רוצה לנסות עכשיו להבין, וככה מתוך העיון בדם, ואני חושב שזה לוקח למקומות מאוד מאוד ראשוניים ויסודיים, גם בהבנה של יציאת מצרים, וגם בהבנת האופן שבו השם פועל בעולם דרך שלוחיו, וגם עניינו של המטה, כן, שהוא... באמת השאלה שצריך לשאול לפני שמתחילים להיכנס לכל הסיפור הזה, בכלל למה יש איזשהו תפקיד למטה? למה הפעולה האלוקית בעולם קשורה במטה? כן, יעשה השם מה שהוא רוצה, אנחנו גם רוצים שהוא עושה מה שהוא רוצה, הוא לא צריך שום מטה, יש הרבה דברים שקורים במציאות, התורה מדברת עליהם, הארץ פותחת את פיה ובולעת את קורח, ואני יודע, ירדן אחר כך יחצה לשתיים בימי יהושע, ומעמד הר סיני, ואמן, ועוד ועוד הרבה מאוד דברים שאין בהם מטה. למה מי לא צריך מטה בשביל שדברים יקרו? אז למה יש כאן במכות, חלק מהמכות צריכות מטה, חלק אחר לא צריכות מטה, זאת אומרת, הרוב, דבר, שכין, לא צריכות מטה, בחורות כמובן לא צריכה מטה, שזה אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, זה ברור, אבל בסדר, בבחורות, אבל למה הרוב ודבר לא, והראשונות כן, והאחרות לא, מה הסיבה לכל זה? אז למה בכלל יש מטה בעולם? מה תפקידו של ה... של של המטה. חשבתי לתרץ לפי רולינג שהיא אומרת שלא הקוסם בוחר את המטה, אלא המטה בוחר את הקוסם, נכון? או השרביט, תרגום, נכון? ככה צריך להגיד. שזה דבר עמוק, אני לא אומר שזה זלזל בזה. אבל בכל זאת אפשר ללכת גם מעבר לזה, גם מעבר
גם מעבר לרעיון היפה הזה, ולנסות להבין מה התורה אומרת, ובאמת למה זה צריך להופיע ככה במציאות, כאילו מה הרעיון של המטה. בואו נסדר את הנתונים לפני שנלך אחורה לסנה ולתנין ודרכם ננסה לפרש, שיהיה לכולם מונח בראש. בשלוש המכות הראשונות מטה אהרון פועל. במכת אדם, כמו שראינו, יש כפילות. זאת אומרת, גם מטה משה פועל וגם מטה אהרון פועל, ובצפרדע רק מטה אהרון, ברכינים רק מטה אהרון. הרוב, דבר ושכין, אין מטה. בסדר, השכין זה, הם זורקים את הפיח, אבל אין שם פעולה של מטה בכלל. ברד הרבה וחושך, זאת אומרת, השלישייה השלישית של המכות, פועל המטה של משה. בסדר? זה עד כאן, כן, בסדר? מחזיקים? רואים על הלוח, כאילו, כן, אתם רואים את השלוש ראשונות הארון, כשבדם יש כפילות, שלוש אמצעיות הן בכלל מטה, שלוש אחרונות, מטה משה ולא מטה הארון, ומכת בכורות זה כמובן פעולה של השם בלי שום מטה. אחר כך יש הרבה ביציאת מצרים וזה, אבל אין זמן עכשיו לדבר, אבל נראה את התמונה הזאת. האם אנחנו יכולים להגיד משהו על היחסים בין פעולת מטה משה לפעולת מטה הארון? כלומר, האם הם פועלים באותו אופן? כן, יש כאן איזה מנגנון, איזה טכניקה, כאילו, שעובדת. אני חושב שמקריאה פשוטה של הפסוקים, כבר ממש ממבט ראשון, נראה שיש הבדל. אני אצביע על זה. בוא ניקח במכת הצפרדעים או הכינים, שם הפסוקים הם מובהקים, כלומר שרק אהרון פועל, תוכלו לראות את זה. במכת הצפרדע כתוב, צריך לראות את פעולת המטה. ויאמר השם אל משה, חטא פסוק א', אמור אל אהרון את ידך במטך על הנערות, על היורים ועל האגמים, ועל את הצפרדעים על ארץ מצרים. ויתה אהרון את ידו על מימי מצרים, כלומר הוא נוטה את ידו על המים, ותה על הצפרדע ותחס את ארץ מצרים. התוצאה כתובה בזיקה ישירה לסיבה. כן, יש פעולה ויש נפעל שהוא מיידי לפעולה. הוא נוטה את היד, את המטה, סליחה, על מימי מצרים, ואז הצפרדע עולה ומכסה את מצרים. יפה. אחר כך יש בכינים. ויעשו כן, וית אהרון את ידו במטהו, ויח את אפר הארץ, ותהי הכינם באדם ובמה כל אפר הארץ, הכינים בכל ארץ מצרים. זאת אומרת, אותו דבר, הוא מטה את היד שלו על מכה את אפר הארץ, ואז מיד ותהי הכינם באדם ובמה. כלומר, יש הקאה על האובייקט, על הדבר שאמור, ממנו אמור לקרות משהו, נגיד, אפשר לראות את היאור כזה דבר, כזה אובייקט, ואז הוא נוטה את מטהו ידו עליו, ואז הדבר הזה נפתח ויוצאות צפרדעים. הוא מטה את האפר, האפר נפתח ויוצאות כינים. זאת אומרת, זו פעולה שהיא פעולה באופן ישיר, בקשר ישיר של גרימה, פעולה ונפעל על האובייקט. כשאנחנו קוראים את המכות שמשה רבנו משתמש בהם במטה שלו, אנחנו מוצאים שזה כתוב אחרת. תסתכלו למשל בפרק ת' פסוק י' ג'. אמר השם משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה, מתי אליו? כה אמר השם אלוקי העברים, שלח את עמי ויעבדוני. כי הפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי, ואז כל התיאור הארוך של הברד. עכשיו נלך למכה עצמה. פסוק כ"ב. ויאמר השם אל משה, נטה את ידך על השמיים, ויהי ברד בכל ארץ מצרים, ידע מעל כל זה ושדה. וית משה את מטהו על השמיים, והשם נתן קולות וברד, ותי הלך אש ארצה, וימטר השם ברד על ארץ מצרים. כאן התיאור של ההתרחשות הוא בסגנון שונה. משה מטה את ידו, אבל לא כתוב ויהי ברד, אלא מתואר שהשם עושה פעולה בעקבות המטה של משה. רואים את הלשון? וית משה, והשם נתן קולות וברד, וימטר השם ברד על ארץ מצרים. היה צריך להיות, אם זה היה כתוב בסגנון של הצפרדעים והכינים, היה צריך להיות כתוב ויהי קולות וברד ותיהלך אש ארצה, ויהי ברד וימטר ברד או משהו מעין זה על ארץ מצרים. אבל לא, משה נוטה את ידו והשם פועל. אותו דבר, אותה לשון בהרבה. ממש אותו דבר, וזה בוודאי מדויק. בפרק י' פסוק י' ב', ויאמר השם אל משה, נטה ידך על ארץ מצרים בהרבה, ויהיה על ארץ מצרים ויוחד כל עשב הארץ את כל אשר ישירה ברד. וית משה את מטהו על ארץ מצרים, והשם נהג רוח קדים בארץ כל היום וכל הלילה. הבוקר היה ורוח קדים נשא את ההרבה. זאת אומרת, אותו סגנון בדיוק. משה מטה את ידו, אבל זה לא קורה. זה לא שהמטה עושה משהו, אלא אחרי שמשה מטה את ידו, השם עושה משהו. וכשמנגידים את זה, אם נגידים, זה היה כתוב לבד, אז אפשר להגיד שהדברים שלי הם דרוש, או שהם דרך התורה לתאר איך הדברים קורים. אבל כיוון שאנחנו רואים שזה באופן מדויק, שונה, מפעולת אהרון לפעולת משה, אז אני חושב שאין ספק שצריך לומר שאצל אהרון באמת המטה עצמו פועל את הפעולה,
הוא פועל אותה באופן ישיר. כן? ואצל משה רבנו, משה מצביע במטה על הכיוון, על על התנועה שצריכה לקרות, ואז השם פועל את הפעולה. אותו דבר בקריאת ים סוף, נזכיר בעל פה, וית משה את ידו על הים, קדימה? לא. ויולך. וית משה את ידו על הים, ויולך השם רוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה. לא שמשה עיקה ואז קרה משהו. משה נטע את ידו, ואז השם הוליך רוח קדים עזה כל הלילה. זאת אומרת, זה לא קשר של גרימה, אלא קשר של סימון, הצבעה. משה מסמן, מצביע, ואז השם פועל. ואצל אהרון יש פעולה וגרימה. בואו נחשוב על... כן. חושך, באופן כללי, אני לא מתייחס ל... יש הבדל כללי. כל המכות השלישיות, נכון? שיש, שהם קינים, שכין וחושך, הן שונות בהרבה מאוד תכונות מהמכות האמצעיות, ולא מתקיימים, הרבה מן הדברים שמתקיימים במכות, לא האמצעיות, השתי הראשונות בכל סדרה. באופן כללי, בקיצור, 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 זה לא העניין, אז נאמר, כי במכות השלישיות אין התראה, אין הודעה, לא קורה שום דבר, אלא המכה פשוט מתרחשת. ולכן גם הדברים קורים אחרת, וגם התורה מקצרת מאוד בתיאור, כי במכה השלישית כנראה אין כוונה להודיע עוד משהו משם השם וכו', אלא פשוט נוחתת מכה על המצרים, באופן ישיר. מאוד יכול להיות ככה, שמעתי וקראתי, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל יכול להיות השערה שיש אומרים שהמכה השלישית היא בעצם סוג של המשך כאילו למכה השנייה, היא מתגלגלת ממנה באופן זה שבעצם נגיד החושך הוא כמו איזה גלגול של הרבה, שהוא תוצאה של תופעה אקלימית קיצונית, רוחות מזרחיות הזאת שהביאו איתם את הרבה, כן, כמו שמתואר, כמו שקורה לפעמים, הביא הרבה, והרוחות האלה עצמם גרמו לסופות חול אדירות ממדים, שהם היו החושך שעליו אפשר להגיד. אני לא שומע. נכון, נכון, אפילו מתואר חושך, אבל גם החושך אחר כך. והווים יש חושך, הוא תוצאה של הממשות שלו, שהחושך היה, כאילו, ארץ ישראל מתכסתה באפר אדיר, כן, וכולי. אבל זה גם נכון שבהרבה יש חושך, כן, זה... אז, אבל בסדר, אני סוגריים, אז לכן זה לא מתקיים שם, לכן את רוב מה שאפשר, כמעט כל מה שאפשר ללמוד על המכות וההבדל בין הסדרות השונות של המכות, ראשונה, שנייה ושלישית, אנחנו לומדים מהראשונה והשנייה ולא מהשלישית. עכשיו, גם זה צריך לדבר, אבל לא, זה לא, לא כרגע. עוד דבר שרציתי לומר, כבר ניתק לחוט המחשבה מקודם, הבחנו בין, נלך ישר, בין האופן שבו פועל המטה של משה לבין האופן שבו פועל המטה של אהרון, ושוב אני מציע את ההגדרה שהמטה של אהרון פועל באופן ישיר, הוא עושה פעולה במציאות, או בוא נגיד את זה באופן ישיר, זה מעין פעולה של קוסם, של מחשף, כן, שפועל פעולה על המציאות, ואילו משה רבנו מסמן ומצביע, אבל הפעולה נעשית על ידי השם. כלומר, משה, אפשר, אם נחדד את זה עוד יותר, משה רבנו פועל כנביא, באותו מובן שאנחנו מבינים את פעולת הנביאים בעולם, שהנביא הוא שליח השם, מודיע על מה שהשם עתיד לעשות וכו', ואהרון פועל כקוסם, כמגיקון, מה שקוראים, כן? זאת אומרת, כמי שיש לו כוח מגי, כן, במתאו, ואז זה קורה. עכשיו, את הדבר הזה עצמו, אני רוצה להרחיב בו, להעמיק בו, ולראות איך הוא עובד, כן? שאלות מקינים, שבקינים גם יש אותו נוסח כמו בדם. נכון. ואומר השם למשה למור אל אהרון, והיה סוכן, והיה את אהרון גדול ממתאו, והיה חטפה לארץ. שגם פה אפשר להגיד, והיה את אהרון גדול ממתאו, והיה משה לפה לארץ, אבל אין פה ציווי למשה. אבל אין פה ציווי למשה, נכון. חייבים לעשות כמו רשי. מה זה? למה חייבים לעשות כמו רשי? כי מה זה והיה סוכן? מה זה והיה סוכן? אני לא אומר שהיה סוכן, אי אפשר להסביר ששניהם היו שותפים בקיום הציווי שכל אחד עשה מה שהצטווה עליו. זה אפשר להסביר. אבל אין שום צורך להסביר, כאן דברים ריקים, אז אין שום צורך להסביר שמשה עיקר, אם משה לא שותף במכת הקינים, הוא לא נצטווה, ולכן אין סיבה להניח שהיה שותף. אבל בדם, הדברים מפורשים, כאילו זה, לכן הקושי זה. אפשר להגיד שהיה סוכן זה כך, זה לא העוגן העיקרי של הפירוש. אמרתי שבהקשרו הרבה יותר קל לפרש, וגם הראיתי שזה לא רק זה. כן, באופן כללי, כאילו, אתה כאילו מניח איזו הנחה פרשנית, כאילו יש לה לבנים, יש לה הרבה לבנים. לא תמיד לבנה אחת מספיקה להוכחה, אבל אני רואה כתוב וירם במטה ויח, ואני רואה שאצל אהרון בכלל לא כתוב ויח, ואני רואה שהתורה כאילו מפרט את הפעולות, והיא כותבת כותרת כללית והיה הסוכן. אז מכל זה ביחד, ומהציווי שנמצא לפני כן, אני למד מה שאני למד. תמיד, כאילו, לבנה אחת יפעם לא, או בדרך כלל, לא מהווה הוכחה מספיקה. כן? זאת אומרת,
מבנה הוא מבנה שלם, תן תו לבנה אחת, יש לך חור קטן, תול את כולם, לא יישאר כלום. עכשיו אני אומר, אני הולך לסנה, מה קורה בסנה? בוא נלך אחורה, המטה של משה, כינון המטה של משה, בסדר? זה הרי הסיפור. אז אתם מכירים את הסיפור, אבל נחזור אליו. הרי המטה של משה נקרא הרבה פעמים בתורה, המטה אשר נהפך לנחש, לא רק כאן, בדם. נכון? קוראים למטה אשר נהפך לנחש, שזה נחזיר אותנו לסנה, אלא נקרא גם בהמשך, בסיפור של רפידים הוא נקרא המטה אשר נהפך לנחש, והרבה פעמים הוא נקרא, ודבר על זאת, המטה האלוהים. הוא מטה האלוהים בידו. כן, כתוב בכמה מקום. המטה אשר כתבות היאור, לא? ויש גם המטה אשר כתבות היאור, נכון, נכון, נכון. נכון, ברפידים, זה יש שם. ומתך אשר הקיט בו את היאור, כך בתך והלכת, נכון, נכון. עכשיו, מה הסיפור? אז אנחנו רואים, ויומר אליו השם הזה בידיך, בפרק דת פסוק א', ויומר מטה. זאת אומרת, המטה, וזה חשוב שהסיפור אומר את זה, כאילו השם פונה למשה רבנו, אפשר להגיד, הוא כמו נכנס עמו בדברים. מה זה בידיך ויומר מטה? מה טבעה של השאלה? אז אתה יכול להגיד לו מיד, יש לך ביד מטה, תזרוק אותו. אז הוא אומר, מה זה בידיך? והוא אומר, מטה. למה הפסוק פונה כך? אני מבין, כי הוא רוצה להגיד שהמטה לא ירד מן השמיים. הוא לא, השם השליך לו את זה מאיזה מקום. אלא השם אמר למשה רבן, יש לך ביד דבר פשוט, שאנשים מחזיקים, אנשים הולכים עם מקלות, כך היה מן הגם של אנשים עד הדורות האחרונים, לא רק סקנים. כן, אפשר לראות בתמונות שיש עוד מלפני 70, 80 ו-90 שנה. אנשים היו הולכים עם מקל. כן, זה מקל מעץ, כן, זה ה... אז הוא אומר, מה יש לך ביד? המטה, זה לא נס, זה לא מה שבא מהעולם, זה לא נפל איזה שרבית מהזה והכוסה מוחז אותו. עכשיו, לא, יש לו מטה ביד, אז הוא אומר לו, זרוק אותו. נכון? ויומר השליחהו ארצה, והשליחהו ארצה, והיה לי נחש, וינוס משה מפניו. כשמשה רבנו זורק אותו, עכשיו בואו נחשוב מה קורה כאן, זה דבר מאוד מאוד משמעותי. בשונה לגמרי מה שאנחנו רואים אחר כך ורגילים לחשוב, השם לא אומר למשה, בוא תרים את היד, תכוון את המטה לשם ויהיה אור, אני יודע, או תקפיא את המים, משהו כזה. אלא תזרוק את המטה, והמטה נהפך לנחש. כלומר, המטה הוא לא איזה אמצעי שעל ידו אפשר לעשות פעולה, אלא הנס, השינוי, קורה במטה עצמו, הוא האובייקט של השינוי, הוא לא הפועל אלא הנפעל של השינוי. לא המטה פועל, אלא המטה נפעל. המטה הופך לנחש. ואז אומר השם למשה, שלח ידך ויחוז בזנבו, וישלח ידו ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. מי פועל? השם מצווה, וידו של משה רבנו פועלת. לא המטה פועל, המטה הוא האובייקט. הוא הנפעל, הוא לא הפועל. ככה מופיע המטה בסנה. האם בהכרח, מה שאני רוצה להגיד עכשיו, צריך לפרש שבאמת כאן אנחנו מוצאים את הכינון, את העיצוב של המטה, כמטה שבו יפעל משה רבנו את הניסים וכו', ויציאת מצרים? אני חושב שכן, כי בסוף הפרשה כתוב, ואת המטה הזה, בפסוק י' ז' שם, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. כלומר, המטה הזה שעשיתי בך, שעשית בו את ה... את המעשה הזה. המטה לא פעל במעמד הסנה כמטה שפועל פעולות מגיות, כמטה קסם. בכלל לא. המטה פעל כסימן ואות שהשם נותן למשה רבנו את הכוח שפוטנציאלית יש לכל אדם, אבל מישהו, איש האלוקים, יש לו יותר מכל אדם אחר לשלוט במציאות, להנהיג אותה. היחס בין היד לבין המטה הוא יחס השליטה של האדם, שהוא גם איש האלוקים. אמרתי, כל אדם הוא צלם אלוקים, במובן העמוק, אבל משה הוא איש האלוקים, השליטה שלו במציאות. ואולי המשמעות העמוקה של מה שקורה כאן מצויה לא רק בזה, ולא אפילו לא בעיקר בזה, שהוא זורק את המטה והופך לנחש. גם החרטומים יוכלו לזרוק את המטות שלהם, והם יהפכו להיות תנינים. אלא זה שמשה רבנו תופס את המטה אחר כך, שלח אתך ואחוז בזנבו, אתה שולט בזה. זה לא אתה פועל משהו ואז הוא מתפרץ, כן? אנחנו מוצאים אותה בעיה בדיוק בצפרדעים, זה מאוד בולט, נכון? שויסו חן החרטומים בלתיהם, והיה הצפרדע על ארץ מצרים כמו שאהרון עושה. אבל כשצריך להפסיק את זה, הם לא יכולים. כן, נכון? ברגע שהתיבת פנדורה נפתחה, ברגע שהיאור השתחרר, נכון? ועכשיו יש צפרדעים, זה יודעים לעשות, יש כל מיני פעולות, אנשים יודעים לפעול פעולות על ידי אמצעים מדעיים, על ידי כישוף בדרכים שונות, יודעים לפעול כל מיני פעולות על הטבע. אבל האם יש להם באמת שליטה
הפעלת כוח היא לא שליטה. יש לחרטומים כוח, יש למדענים כוח, יש למחשבים כוח, יש כוח, יש כוחות רוחניים, יש כוחות פיזיים, יש כוחות טכנולוגיים, יש דברים האלה. אבל האם באמת יש שליטה על המציאות, שהיא גם שליטה במונחים של הטוב והרע? כלומר, מתי זה צריך להיות, מתי להתפאר עליי, למתי יעתיר לך ולעבדיך ולעמך, ויסר הצפרדעים ממך ומעמך, משה רבנו אומר לו. באמת יש שליטה במציאות. לאיש האלוקים, לאדם שיש בו צלם אלוקים, כל אדם, ולאיש האלוקים במיוחד, יש שליטה במציאות. מי שולט, מי עכשיו מנהיג את המציאות? לא המטה, היד, שהיא היד הטבעית, היד של משה רבנו, שהיא היד של האיש שהוא איש האלוקים. והמטה מסמן את זה, מה זה? וכי ידע משה. כן, נכון, בדיוק, נכון. זה מה שהמשנה אומרת. עכשיו אנחנו יכולים לראות שבאמת בכמה וכמה מקומות אנחנו נמצא שהמטה נעלם לחלוטין, ומשה פועל גם רק עם ידות. היינו בפרשת בשלח, גם בהמשך, בתחילת פרשת בו. אפשר לראות את זה, אבל עכשיו אין לנו גם בזה זמן להאריך. זה בעיניי המטה של, הסיפור של המטה של משה, וזה כוח פעולתו. מה עם אהרון? אז אנחנו מוצאים בתנין, נראה שמה, בפרק זין פסוק ח', ויאמר אדוני משה ולאהרון לאמור, כי ידבר עליכם פרעה לאמור, תנו לכם מופת. אני רוצה להתייחס רגע להבדל בין המילים. את המטה הזה תיקח בידיך, המטה שנהפך לנחש בסנה, אשר תעשה בו את האותות. וכאן, כי ידבר עליכם פרעה לאמור, תנו לכם מופת. בסוף התורה, לכל האותות והמופתים אשר עשה משה, נכון? והרביתי את אותותיי ואת מופתיי לפני כן בארץ מצרים. הרבה פעמים צמד חמד, אותות ומופתים, אבל לפעמים נפרד. נכון? לפעמים ביחד, לפעמים נפרד. והמשמעות של המילים היא מובחנת. כאן תנו לכם מופת, כלומר, מה זה תנו לכם מופת? קסם. אבל עוד משמעות, כמו שהבינו הראשונים, הקסם הוא לא הוכחה. הוכחה על ידי הקסם. כן, כן. תנו הוכחה. כן, כמו שהראשונים, לשון הראשונים במקורות, מופת שכלי, כן? הוכחה שאין אחרי התשובה. אז הקסם הוא מופת, במובן זה שהוא מספק הוכחה. תנו הוכחה שיש לכם כוח. כן? מהי אות? אות היא לאו דווקא הוכחה, נכון? הרי שבת היא אות, מילה היא אות, נכון? המילה, אז מה? זה לא סתם שהמילה הזאת נמצאת שם. אז מה זה אות? סימן. נכון? סימן לא רק במובן ש... סימן זה משהו שבמציאות שמבטא משהו גבוה יותר, שמבטא משהו רוחני. אשר תעשה בו את האותות, כלומר תניח את הסימנים של פעולתו של השם במציאות, את הסמלים במציאות שמבטאים את השגחת השם ונוכחותו במציאות. זה המטה אשר תעשה בו את האותות. לא שתעשה בו מופתים, כלומר פעולות שיש בהם הוכחה, אלא שעל ידו תתגלה נוכחות השם במציאות, כמו שראינו, שזה מה שמשה רבנו עושה עם המטה. המטה שלו הוא מאותת, בסדר? בלשון מודרנית. כן? תפקידו של המטה של משה רבנו הוא לאותת. לאותת זה לעשות אותות. מה זה לאותות? להצביע שאני הולך לעשות משהו, כן? הולך לקרות משהו. איתות. המטה של אהרון הוא מטה של מופת. מטה של קוסם. ככה הוא פועל. עכשיו נראה. כי ידבר עליכם פרעה ואתה אל אהרון, קח את מתך ואשלך לפני פרעה יהי לתנין. גבל, איזה יופי, מטה הופך לתנין. ויבוא משה ואהרון אל פרעה, והיה סוכן כאשר ציווה השם, וישלך אהרון, אותו דבר יעקב, כמו שהערת קודם, וישלך אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדיו, ויהי לתנין, ויקרא גם פרעה לחיים ולחשים, ויעשו גרתו מצרים ולעתיהם, כן? יש כאן הפתעה, קדוש ברוך הוא חשב שהוא ינצח את המצרים על ידי תנין, והוא הופתע לרעה, כי גם המצרים יודעים, המחרטומים יכולים לעשות את זה, בתחרות הכישוף, בינתיים יש שוויון, נכון? אלה עושים ככה ואלה עושים ככה, כן? עכשיו, כמו שהזכרתי קודם, כאילו בעולם שאחרי 20 שנה ומשהו של פנטזיה שהשתלטה על העולם, אז כולם כאילו ישר מדמיינים את, נכון, את הסיטואציה. כן, כן, יש תחרות. עכשיו, מה לא, לפני הריבונו של עולם, אין איזה רעיון ככה יותר מוצלח שיעשה איזה מויפת שהחרטומים לא יכולים לעשות? אפשר לעשות איזה משהו כאילו טיפה עם חן ככה, מקורי, ולא רק להפוך לתנין, נכון? מה הסיפור? אז קודם כל ברור שלמופת יש כוונה להגיד משהו. זה שהמטה נהפך לתנין, זה בגלל שהתנין הוא סמל השלטון המצרי. כן, בחזקאל, אז נאמר על פרעה, התנין הגדול. תנין במם, תנין, אותו דבר. כן, התנין הוא גם הסמל של היאור, הסמל של עוצמת המצרים, וגם הסמל המלכותי במצרים. אז ברור שיש כאן כוונה לעשות את זה. אבל מה עם החרטומים? אמת, באמת, הסיפור של אהרון, הפעולה של אהרון מול פרעה,
היא עדיין לא מה שאנחנו עודים לראות בהמשך, ללמד את פרעה שיש אלוקים בעולם. ללמד את המצרים שיש משגיח ומושל, יש בורא לעולם. לא, יש כאן תחרות מחשבים. החרטומים מחשבים, ואהרון פועל כאן, אהרון הוא לא נביא, אהרון הוא כהן. כהן הוא כמו, יש כהנים במצרים, להבדיל יש כהנים בישראל. יש הבדלים גדולים, אבל זה לא החידוש של תורת ישראל. שיש כהנים, שיש דת, יש אנשים עם כוחות, כן? גם עד היום יש אנשים בעולם שיש להם כוחות, כן? ויש גם רבנים שיש להם כוחות. זה לא החידוש של תורת ישראל. כן? זה לא בשביל זה תורת ישראל בעולם. זה יש גם לחרטומים, זה יש גם אצל הגויים. אצל הגויים יש כהנים שיודעים לעשות כישופים, ואצל היהודים יש כהנים שיודעים לעשות כישופים, או רבנים שיודעים לעשות כישופים, או שיש להם כוחות. השם נתן כוחות בעולם, זה לא חידוש. כמו שאמרתי, כוחות יכולים להיות מדעיים, הכישופים של המדע הם יותר גדולים מכל כישוף שעשה וכו'. זה לא הסיפור, כאילו, זה שיש לאדם חוכמה, שיש לו איזו תבונה פנימית, שיש לו כוחות מיסטיים, שיודע את הקריאה הפנימית של המציאות, או שיודע להבין מה זה, אני יודע, אלקטרונים ופרוטונים וכו' וכו'. זה לא שונה. זאת אומרת, מבחינת הכישוף והטכנולוגיה, במובן שהם כוח אנושי שקשור בחוכמה אנושית עמוקה וביכולת פעולה מדהימה, זה לא הסיפור, לא זה מה שתורת ישראל באה להגיד. באמת יש כאן קרב בזירה המצרית. כשאהרון פועל מול פרעה, הוא מגיע למגרש הביתי של המצרים, והוא אומר, כאילו אומר להם, אני יכול לנצח אתכם במגרש שלכם. כן, במגרש שלכם. וכן. בסוף, בסוף הקינים, בסוף הקינים. כהן השם את כהני מצרים, כן מצרים, כן, כן. וזה פסוק, וישליחו איש מטה והיו לתאנים ויבלע מטה אהרון את מטותם. אני רק אעשה לכם את הגשר בין ההערה של רבי יהודה למה שאני אמרתי, שבאמת מה שאני רוצה לומר, שדם צפרדע וקינים פועלות אותו דבר. אהרון פועל, והוא פועל ברמה של המצרים. במגרש שלהם, כלומר במגרש הכישוף, המגיה, כמו שתיארנו קודם, זה פעולה ישירה, השם לא מעורב בה. לא ויולך השם, לא ויעש השם, לא זה. הוא מכה, וזה עובד. זה הסיפור. ואותו דבר דם, אותו דבר צפרדע, אותו דבר קינים, בדם ובצפרדע החרטומים מצליחים לעשות, יש התפתחות. בדם הוא עושה, והם עושים אותו דבר. זה נשאר, יציב. כן? זה קצת מוזר, למה שהמצרים ירצו לעשות דם שיהיה בכל ארץ מצרים. אבל הסיפור הוא סיפור של כוחות, הוא סיפור של מי יש יותר כוח. אז בדם נשאר שוויון. בצפרדע, אמנם גם הם מצליחים לעשות, וכמו שאמרתי, הם תקועים עם זה. עכשיו, ארץ מצרים מלאה צפרדעים, הם לא יכולים להחזיר את השדים לתוך התיבה. השדים כבר בחוץ, נכון? ומשה יכול, איך משה יכול? לא לידי מכה, לידי תפילה. נכון? התפילה עובדת, התפאר עליי. תפילה היא פעולה שבשבילה אדם צריך קשר עם האלוקים. הוא לא צריך כוח, הוא צריך קשר, הוא צריך להיות שליחו של אלוקים, הוא צריך להיות נביא. כן, וזה דבר שאין אצל אומות העולם. והוא אות לזה שאדם הוא יכול להיות קשור לאלוקים, כמו שאמרתי, הוא צלם אלוקים, והוא איש האלוקים, הוא שלוחו של אלוקים. ובקינים, כמו שנאמר, ואמרו החרטומים אל פרעו, אצבע אלוקים היא. כן, ההכרה שיש כאן ניצחון, ניצחון במגרש הביתי שלהם. ואחר כך, כשזה קורה, יש שינוי מן הקצה אל הקצה. של דרך הפעולה, צריך לשים לזה לב. אחרי שהמצרים מנוצחים במגרשם, היינו שהכוח האלוקי של אלוקי ישראל הוא גדול יותר מהכוח שלהם, והם לא מסוגלים לחכות אפילו בכוח שלהם, התורה כאילו עוזבת לגמרי את המגרש הזה, ומכת הרוב והדבר, השם פועל בלי שום התערבות אנושית. משה אומר לפרעה, תשמע, מחר יהיה הרוב, מחר יש הרוב. הוא לא עומד, הוא לא עושה שום דבר, למה? למה, רגעיון, חשבתי איזה פעם, אם יש התפתחות, היה צריך להיות ככה. בהתחלה המטה של אהרון, שזה מדרגה נמוכה נגיד, אחר כך מטה של משה, שזה מדרגה יותר גבוהה, ואז השם פועל לבד, נכון? ככה צריך להיות. אבל לא. כן, זה אני חושב זאת הבנה. הדברים מסודרים אכן לפי מדרגות, אבל לא כמו שנראה ממבט ראשון, הסדר הוא כזה. קודם כל פועל המטה של אהרון. מגיה, כישוף, קסם, כוח. כוח יותר חזק, אבל עדיין כוח בשפה שלהם, במגרש שלהם. אחר כך אין בכלל מטות, השם פועל. כדי שיהיה ברור שמי שפועל במציאות זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מפעילים כוחות, אנחנו לא משחקים. יש לנו כוח די לפעול על ידי קמאות, על ידי זה, לא, השם פועל. בשלב השלישי מופיע החיבור, אחרי שהושרשה האמונה והכרה והידיעה, שמי שפועל במציאות זה השם ולא אדם בכוחו.
ואז מופיע החיבור, הייחוד. זאת אומרת, בעצם זה, המבנה הוא לא 1, 2, 3, אלא המבנה הוא אדם פועל בכוח שיש לו, שהוא חוכמה אלוקית, אבל הוא כוח שיכול להיות גם אנשים אחרים, גם לבסית רעך יש כוחות כאלה. אחר כך השם פועל בלי אדם, ובקומה השלישית פועל שלוחו של השם, הנביא שמאותת על הפעולה האלוקית, מאותת, לא גורם. כמו שאמרנו, זה איתות, זה אות, זה לא מופת. ועכשיו למכת אדם, בסדר, יש עוד מה להגיד, אבל נסיים במקום שפתחנו. ועכשיו למכת אדם. אז מה קורה במכת אדם? מכת אדם, אם לא היה ציווי על משה, אז מכת אדם, אז כל מה שאמרנו היה פשוט, ואז שלוש המכות הראשונות היו מכות של אהרון, כפי שהן באמת, מבחינה מסוימת, זה אותו סיפור, והן המשך ישיר למופת התנין, והם היו מתפקדים כמופתים, היינו הוכחת הכוח האלוקי שיש בידי כהני ישראל, כהני הדת של ישראל וכו', גם לנו יש כוח אלוקי, לא רק לכם יש הכוח האלוהי שלכם או החרטומים, אלא גם לנו. זה היה הסיפור ובזה זה נגמר. אבל לא, גם משה רבנו מצטווה לפעול, נכון? ומשה רבנו גם צריך לעשות פעולה במכת אדם. למה? כן, זה צריך לשאול למה. מה, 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 למה זה תורם? אז, זה כמעט נגמר הזמן, אבל בכל אופן, אני אגנוב עוד שתי דקות, רוצה להראות לכם משהו בתחילת פרק ז', כן, שזה ככה דיוק ממש מהזמן האחרון ממש בפועל. ויאמר השם אל משה, ראה נתתיך אלוהים לפרעה ואהרון אחיך יהיה נביאיך. מה פשט אלוהים לפרעה? מנהיג ומשה, רש"י וגם מפרשים אחרים פרשו כך, אבל יש עוד אפשרות. תפרש את המילה כפשוטה. כן, זאת אפשרות, הרי בן עזרא ככה, או בעלי התוספות. כן, ככה מפרשים. לפרש את המילה כפשוטה. ראה נתתיך אלוהים לפרעה. אני תמיד העדפתי את הפירוש הראשון שאתה אמרת, אבל ככה נראה לי הבוקר, נראה אם זה יחזיק עד שבת, אבל נראה לי הבוקר להעדיף את האפשרות השנייה בגלל כל ההקשר, אני אסביר. ראה נתתיך אלוהים לפרעה. כלומר, שהפעולה שלך בעולם תהיה התגלות אלוהים במציאות. נתתיך אלוהים לפרעה. פרעה צריך לראות מעשה אלוהים לנגד עיניו, אתה תייצג. אהרון אחיך יהיה השליח, יהיה נביאיך. אתה תהיה אלוהים. הוא יהיה לך לפה ואתה תהיה לו לאלוהים. כן, זאת אומרת, אתה תהיה המופע האלוהי במציאות, על ידך. זה התפקיד שלך. עכשיו, אני חוזר למה שאמרתי קודם, דרך זה, זה מה שבעצם פירשתי. המטה של משה והיד שלו, ההפצעה שלו, זה בעצם מה שאומרים. כאילו, משה רבנו אומר, עכשיו יקרה משהו, והנה השם פועל אותו. על ידו, כן, משה רבנו מנחיח את הנוכחות האלוהית במציאות, השם מתגלה דרכו. עכשיו נראה את ההמשך. אתה תדבר את כל אשר הצווקה, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה ושילח את בני ישראל מארצו, ואני אקשה את לב פרעה, והרביתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. לפי מה שבארנו, יש לחלק אות ומופת. אותות זה משה, ומופתים זה אהרון, כאילו באופן מדויק, כאילו אם אנחנו מחלקים. ולא ישמע עליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותיי, את בני ישראל, מארץ מצרים, בשפטים גדולים, וידעו מצרים, כי אני השם בנתותי את ידי על מצרים, והוצאתי בני ישראל מתוכם. כאן נטיית היד מיוחסת למי? לקדוש ברוך הוא. השם נוטה את ידו. ואני חושב שצריך לפרש את זה על רקע מה שנאמר קודם, ראה נתתיך אלוהים לפרעה. בכל מקום שבו משה נוטה את ידו, כן, נטיית היד של משה רבינו, היא מייצגת את נטיית היד הסימבולית האלוהית, היא מנכיחה אותה במציאות. כאילו משה רבנו אומר, ראו, הנה עכשיו זה קורה. ואז השם פועל, כמו שראינו, תמיד השם פועל. יש במפורש, הפסוקים אומרים שהשם עושה פעולה במציאות. זה מה שמשה רבנו אומר. עכשיו יש שתי אפשרויות שהן לא זהות. הן שונות אחת מהשנייה. אני לא חושב, לא בטוח אפשר להגיד אותם אפילו ביחד לפרש. אני מציע את שתיהן. יכול להיות שיהיה לכם רעיון שלישי, או שתבחרו אחת מהם, או שלא תסכימו לאף אחת וכו'. אבל נראה. אני מציע שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שבמערכת הפתיחה של אדם, מפני שהיא מערכת פתיחה, שמבשרת את כל ההמשך, כמו שאנחנו מוצאים במערכות פתיחה, יש מופע כפול, גם של משה וגם של אהרון. אחר כך זה יתפצל, שלוש הראשונות תהיינה של אהרון, זאת אומרת, דם, צפרדע וכינים, ושלוש האחרונות של משה רבינו, שזה ברד, הרבה וחושך. אבל ברגע הפתיחה, שניהם צריכים להופיע. ויש אפילו מעין ראיה לזה, שנאמר שהם עושים את הפעולה בפסוק כף, ויעשו כן משה ואהרון, ויח את העם אשר ביאור לעיני פרעה ולעיני עבדיו. נכון? זה לא נאמר אחר כך
שהמופע נעשה לעיני כולם, לעיני פרעה עבדיו. פה שניהם ביחד מרימים את המטירו, יש כאן שתי תנועות. יש כאן שני מופעים, שהם מופעים שונים. יש כאילו הכהן הדת, הכוח האלוהי, השימוש של הדת בתוך המציאות. זה עולם שלם דתי, כאילו צריך לפתח אותו, אבל הוא עולם קיים. במובן הזה עם ישראל כאילו מצטרף לקיים, רק משכלל אותו, משדרג אותו, אבל זה עדיין אותו מגרש. ויש משהו אחר לחלוטין. חידוש של תורת ישראל זה לא אהרון הכהן, זה משה רבנו. אם יש רק אהרון בעולם, אז דת ישראל דומה לדתות אחרות. כשהארון הוא הנביא של משה, הוא שליח של משה, זה מקבל משמעות אחרת. צריך לראות את זה בתוך ההקשר הזה. אז שניהם, צריכים לראות את שניהם בפעם הראשונה. ואחר כך מתפצלים, אחר כך מתחיל המסלול. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה, מה קשה באפשרות הזאת, תגידו נו, בפסוקים. אני יכול לספר לכם מה הקשה לי, אבל יש משהו שלא יושב, מתיישב לי טוב בלשון. אם, לפי כל מה שאמרתי, נו, ככה אני אומר, נראה אם אנחנו מחזיקים את הרעיון. לפי כל מה שאמרתי, יש משהו שהיה צריך להיות כתוב אחרת בפסוקים, אם זה היה נכון. התלהבתם וזה, אבל אני רוצה להרוס לכם. ש? יפה, נכון. ומה כתוב שמשה עושה? איך התיאור של הפעולה שלו? ויח. נכון? הוא אומר, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי, ואחר כך כתוב ויח. זאת אומרת, לכאורה, לפי כל התיאור, ממש התורה הייתה עוזרת לי אם היה כתוב קצת אחרת. שהוא היה הרים את מתאו, שהוא מרים את מתאו, נכון? כי הוא היה צריך להיות משהו מהם זה, ושהשם עושה, וכאילו חסר התיאור האופני, כי בכל המקומות האחרים משה נוטה את ידו, בכל המקומות. כן, חוץ מ... איפה? יש מקום אחד שהוא מכה. בסלע. בסדר, אבל זה נלמד פעם אחרת. בסדר, זה נכון, שזה משמעותי וזה קשור, וזה קשור, אבל זה נלמד פעם אחרת. כן, כן. כן. אמרנו את זה הבוקר, בתפילה. ויאר ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. אז מזכיר לי, אני אז הוכחה להוכחה, יפה, יפה מאוד, אבל תודה. תודה. כן. והתורה אומרת, את היד הגדולה אשר עשה השם. כן, אז נוסיף ככה, הזכרת לי. בישעיהו, נדמה לי סמך ג' השם יעזור לי שזה באמת יהיה שם. רגע, נראה. כן, ברוך השם. ויזכור ימי עולם משה עמו, איה המעלה מים, זה בדרך, את רועה צונו, איה השם בקרבו את רוח קודשו, מוליך לימין משה זרוע תפארתו. ככה נביא, מוליך לימין משה זרוע תפארתו, בוקע מים מפניהם. של מי היד? של מי הימין הזאת? כן? זאת אומרת, אז זה מה שאמרנו קודם, כן, בפסוק. אפשרות שנייה, להגיד הפוך מרשי. זה האפשרות השנייה. זה הכיוון השני שאני מציע, הפוך מרשי. כלומר, לא כמו שאמר רשי, שזה כאילו, בעצם אני אומר, עם אותו היגיון של רשי, אבל 180 מעלות. על אותו ציר, כאילו, אני רוצה להגיד. זה מאוד יכול להיות. זאת אומרת, ראין את עתיך האלוהים לפרעו. וברור שהמאבק, שהסיפור עם היאור הוא גם סיפור דתי, כי היאור הוא אלוהי מצרים, לי יאורי, אני עשיתיני, והם משתחווים לו וזה, וזה אנחנו יודעים, כל מצרים תלויה בו וכו'. וזה לא רק מכה כדי שיהיה להם קשה, כמו שנמצא בהמשך, הרוב, דבר ושכין וכו', אלא זה מאבק עם האלוהים, עם האמונה שלהם. במובן הזה, משה צריך להיות שותף, כי יש כאן פעולה של אלוקי ישראל, להבדיל אלפי הבדלות, מול אלוהי מצרים. כן, יש כאן פעולה מפורשת. וההכאה היא גם מול או על אלוהי מצרים, וזה משה צריך לעשות ולא אהרון צריך לעשות, דווקא מפני שהוא נציג של הקדוש ברוך הוא בעולם, שראין את עתיך אלוהים לפרעו. בזה מתבטא שהוא אלוהים לפרעו, זאת אומרת שהוא מושל בו ומושל בכוח שלו, מושל במקור הכוח שלו, במקור השפע שלו. ויותר מזה, שויח, כן, במובן של ענישה והכאה, כל הבן הילוד, היאור התשליחו, כיוון שבו לקו, אז כמו שרשי אומר, וכאן כן מסתמך לשון רשי, תחילה היכה יראתם, ואחר כך היכה אותם. אבל כיוון שזאת פעולה שהיא מעשה דין אלוקי בעולם, כלומר של נוכחות אלוהים בעולם, ולא של הפעלת כוח, לא של מופת, אלא של אות, להראות שיש בורא ויש מושל בעולם ויש דין בעולם, והוא נעשה נגד היאור שהם השתמשו בו כדי לחסל את המצרים גם בבחינת כוח אלוהי, אז משה רבנו צריך לעשות אותה. ואז זה ההפך, כאילו, אומר, זה אותו ציר של רשי עם אותו היגיון, אבל ההפך. כן, כי מתייחס לזה שבפשוטו של מקרא משה רבנו מכה. כן. אבל אם זה היה רק
כן, ולא רק אהרון מכה, עד כאן. אם יהיה פירושים אחרים, נוספים, נשמח לשמוע. טוב.